לפני כ6 שנים בננו הבכור נפטר, רמי, הוא נפטר ממחלת הסרטן. והיינו צריכים לקבל החלטה איך ממשיכים מכאן והלאה. כאן התגבשה התוכנית להקים את מה שאנחנו קוראים לו שערי הלב, מרכז רמי יניב, לטיפול במשפחות של מטופלי האגף האונקולוגי בשערי צדק. המשפחה שהיא חלק אינטגרלי מהליווי של המטופל. יש הרבה פעמים צרכים משלהם כתוצאה מהמסע האונקולוגי, אבל אין יד שתהיה מושטת אליהם. והם למעשה, הם נשכחו בדרך. לשם כך הקמנו את המרכז. כרופאה אני מאמינה שטיפול במטופל כולל להכיר את האדם, להכיר את העולם שלו, את מעגלי התמיכה שלו, להבין מה הצורך של המטופל ושל המשפחה, ולמצוא פתרון מיטבי לצרכים האלו. חיזוק מעגל התמיכה יאפשר למטופל להתמוקד במלחמה הפרטית שלו. הצורך הזה קיים, זה נמצא במסדרונות, רק צריך היה להרים את הכפפה. וכאן היה שילוב שלנו עם הרעיון ושל הרצון של הנהלת אגף האונקולוגי בראשותו של פרופסור ניר פלד, וההבנה על חשיבות הדבר הזה. יעקב יניב וצוות המתנדבים המופלאים שלו משקיעים שעות ממרצם ופותחים את הלב. אנשי חסד שבנו פה מסגרת סיוע שלא הייתה עד כה בשערי צדק. בעצם יש לנו את האפשרות להפנות משאבים גם למשפחה ולעזור להם בדברים שמתעוררים במשברים שאין להם כרגע פנאי יכולת להתעסק בהם. הייתי צריכה לטפל ב3 הילדים שלי, אין לי משפחה, אין לי שום תמיכה, ומצאתי משפחה בבית חולים. המרכז נועד להושיט יד בקשת שלמה של נושאים. בין אם בדברים גדולים ובין אם בדברים שאומנם נראים קטנים, עבור המטופלים שלנו הם דברים גדולים ומשמעותיים. החל מתיקוני בית קלים. אחד תולה מדף. התקנת מעקה בבית. לעבור דירה. ניסענו רכב לטסט. הידית של הדלתות. תיקון דוד שדולף. לסדר את האופניים. עבור לסוגיות משפטיות דחופות, כולל כתיבת צוואות. סיבוכים שידנו קצרה מלהושיע, אבל המתנדבים בחפץ לב ניגשים לעניין. עבור לסוגיות קשות יותר מול ביטוח לאומי. ניסיון החיים, אבל גם הניסיון המקצועי שכל מתנדב מביא איתו, מאוד מפרה. אנחנו יושבים ביחד וכל אחד נותן את התרומה הסגולית שלו. הנקודת מבט הזאת המיוחדת שכל אחד מוסיף, והערכה המקצועית מאוד עוזרים אחד לשני. כי ביחד שילבנו ידיים וזה מכפלת כוח עצומה עבור המטופלים שמגיעים לכאן. תמיד ידעתי שאני יכולה להרים טלפון. לא משנה מה, אפילו להגיד שלום, להרים את המצב רוח. כל דבר שאנחנו מצליחים לעזור, כי זו הבעיה שהטרידה את המטופל, ובכך אנחנו משיבים לו את היכולת להתמודד. מבחינתי, זו המהות של העשייה שלנו, וזה נותן הרבה סיפוק. והקשר הזה, שזה לא קשר רפואי, בשביל המטופל, זה סופר משמעותי. הרצון לתת ולהעניק, יחד עם ניסיון חיים, כל אחד בתחומו, הם מפתח ענק להיכנס ללב של השני. אנשים שואלים אותי, למה את נכנסת לזה? ואני יכולה להגיד שאם אני מצליחה להעלות חיוך על פנים של מטופלים ועל פני המשפחות, שווה כל דבר. כי מסתבר שיש חיים, ויש בשביל מה לחיות. אני יודעת בלב שהם עזרו לי עם הרבה דברים.